לצדיקים. בכל יום נולדת מלכות חדשה, ישמעו צדיקים, זה דברים קדושים וחזקים. בכל יום נולדת מלכות חדשה של אותו היום. כל יום שעובר נולדת בעולם מלכות חדשה של הקדוש ברוך הוא של אותו היום. אשר נולדת כנקודה קטנה, כל יום נולדת מלכות חדשה של אותו היום שהיא כנקודה קטנה. כיוון שאין לה עדיין תורה, אין לנקודה הזאת עדיין תורה, ומעשים טובים של ישראל, ובהמשך היום אנו מגדלים אותה עד לייחוד השלם עם דודה. כל יום נולדת נקודה חדשה, ואין לה עוד תורה, היא נקודה של הקדוש ברוך הוא, נקודה של המלכות של הקדוש ברוך הוא, נקודה אחת. אין לה תורה, אין לה מצוות, אין לה כלום. וכל היום, מאז שהיא נוצרת ביום, ואנשים מקיימים תורה, מצוות, שיעורי תורה, מעשים טובים, הם מגדילים ונותנים כוח לנקודה הזאת. זמן הלידה של הנקודה הזאת, כל יום נולדת נקודה. מתי הזמן הלידה של הנקודה הזאת שהיא נולדת לעולם? הנקודה בחצות הלילה. וכיוון שעדיין אין בידה תורה ומצוות של ישראל, היא יורדת מהחלה למטה כדי לאסוף ולברר את המעשים טובים של ישראל. ועל ידי זה יש בה יכולת לעלות אל המלך העליון. כל לילה בתיקון חצות, בחצות הלילה, נברא בעולם נקודה חדשה. שכמו הנקודה הזאת, זה כמו איזה עגלה, כמו איזה מסעית שיורדת לעולם לאסוף את כל האור וכל התורה וכל המעשים טובים וכל הקדושה של אותו יום. אז כל יום יורדת לעולם בחצי הלילה בחצות מסעית כזו שאוספת את הכל. ולקראת שהיא גומרת את המשמרת היא מעלה את זה לקדוש ברוך הוא. ובחצות הלילה יורד האור הזה העליון לעולם הזה שהוא נטול, הוא עוד רק אור שרק התחיל. ועכשיו הוא נבנה על ידי עוד מצווה ועוד קירת שמע ועוד שמע ישראל ועוד תפילין ועוד צדקה ועוד לימוד תורה בכל העולם אוספת את הכל מחצי הלילה ואז מעלה את זה לקדוש ברוך הוא. אז זה הכוח של תיקון חצות, שתיקון חצות זה היסוד, זה הבסיס, זה הקרקע. כמו שהרמב"ם מתי שהוא מונה את המצוות, הוא לא מונה את אמונה בתור אחד מתרג מצוות. שואלים כולם על הרמב"ם, למה אתה לא מונה את אמונה מאחד מתרג מצוות? אומרים המפרשים על הרמב״ם, הרמב״ם סובר, מי שאין לו אמונה, אין לו בכלל אדמה שעליה ייבנה תרי"ג מצוות. האמונה היא הבסיס, שעל הבסיס הזה נבנה תרי"ג מצוות. אז תיקון חצות זה המסעית שאוספת את כל המצוות של כל אותו היום. ועל ידי תיקון חצות אנחנו בונים את הבסיס, שעל הבסיס הזה שמים את הכל, אוספים את הכל, וזה עולה לפני הקדוש ברוך הוא. כמה כוח יש לתיקון חצות. אנחנו רוצים כמה הלכות של תיקון חצות, שכתבנו בסידור עם רפי, לומר אותם, משום שעכשיו יש עניין שמתחילים לומר תיקון חצות מיוצאים בתמוז. אנחנו נוהגים אפילו בתפילת מנחה מהצהריים מתחילים תיקון חצות. בזמן של חורבן בית המקדש יוצאים בתמוז, הכוח של תיקון חצות הוא כוח הגדול ביותר. אז בספר עם רי פי על יום חול כתבנו ואמרנו, כל יהודי חייב להיות מצר ודואג על חורבן בית המקדש. כל יהודי, לא משנה מה, לא משנה איך, לא משנה מתי, לא משנה איפה, צריך להיות מצר ודואג ומצטער על חורבן בית המקדש ועל שריפת תורתנו הקדושה ועל שנמסרו סודות התורה הקדושים לחיצוניים, שהסודות של התורה הקדושה נמסרו לכוחות החיצוניים, ועל הריגת הצדיקים וביזוים, ובתיקון חצות יש התעוררות בדברים אלו יותר מכך. ואף על פי שאין אנחנו יודעים הכוונות אשר צריך לכוון על פיסות, בית אמירת התיקון חצות יקפיד בזה, והקדוש ברוך הוא מצרף דברים יחד. בתיקון חצות יש כוח עצום, שאדם מתקן א' את התורה שנמצאת בצער, את השכינה שנמצאת בצער, את הסודות תורה שנתגלו לאנשים חיצוניים שלא צריכים לדעת. ועל ידי שאדם אומר בקדושה או בתארה תיקון חצות, אפילו שהוא לא מבין ולא יודע את הסודות שהוא אומר ועושה, אבל יש בזה כוח גדול ביותר לתיקון חצות. ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש, כך כתוב שולחן ערוך החיים סימן א', ורבנו בכף החיים כתב מכל מקום, אם מוריד דמעות בתפילתו, אם מתקבלת ביותר. השולחן ערוך אומר שכל אדם צריך להיות דואג ומצר על חורבן בית המקדש, זה אחד. כף החיים אומר, רבי חיים פלאג'י אומר, שאם בכל אופן אדם מוריד דמעות בשעה שהוא אומר תיקון חצות, אז יש לכוח של התיקון חצות שלו כוח עצום ביותר.
ידוע סיפור על רבי חיים פינטו ורבי דוד בן חזן. רבי חיים פינטו הגדול היה מלאך השם צבקות, והיה לו חברותה, קראו לרבי דוד בן חזן. רבי דוד בן חזן הוא היה דיין בבית דין של רבי חיים פינטו. זה 200 שנה ויותר. ידוע את הסיפור שרבי דוד בן חזן לא היה לו ילדים, ואשתו לחצה שרוצה ילדים. רבי חיים פינטו התפלל, הבטיח לו ילדים, נולד לו בן, והבן הזה היה מדבר. היה אומר, המשיח יבוא, זה יקרה, זה יקרה. התפללו שהילד הזה נפטר. ליד הקבר של רבי חיים פינטו יש קבר שכרטוב עליו הילד. הנביא, הילד, זה אותו ילד של רבי דוד בן חזן. ורבי דוד בן חזן ורבי חיים פינטו היה ביניהם הסכם, שכל לילה הם עושים תיקון חצות, ובוכים וממנים את הכוס. ומי שיפטר ראשון ממנם, ישטפו את הגוף שלו במים של התיקון חצות שהם אספו את הדמעות. הם היו בוכים דמעות של תיקון חצות, סימא דמעתי בנודיך, שמים את הדמעות בתוך כוס, בתוך כלי, שומרים את זה, שביום פקידה, ביום שיפטרו מן העולם, ימרחו אותם בגוף שלהם, בדמעות של תיקון חצות. ולכן כף החיים אומר, אדם שבוכה בתיקון חצות, התפילה שלו יותר מתקבלת. כל מי שיראת השם נוגעת בליבו, יתגבר קרי לעשות רצון אבינו שבשמיים, ולזבוח את יצרו הרע ולהכניעו ולהשפיל רוחו. וכמו שמובא בתהילים, זבחי אלוקים רוח נשברה. וכבר יריך בזוהר הקדוש, פרשת בשלח, בשפחו של המעורר עצמו לקום בחצות הלילה, לעסוק בתורה, כי הוא עמוד גדול לעבודת השם. הוא מועיל הרבה לירה ולענבה והשגת רוח הקודש. ואפילו בקיץ צריך לקום גם כן בחצי הלילה, כמבואר בזוהר הקדוש, והוא אחר שש שעות מן בקיץ ואין בחורף, והוא סוד שיטין נשמיים, שיטין נשמיים, שהשישה שעות הם כנגד שבע קצוות בסוד זעירים ומפים, שהוא בסוד אדומית, סוד השכינה. דלת, מובא בשולחן הטהור לרבנו הקדוש המשין מקומרנה, קבלה בידינו שכל ישראל שיש בו נשמה כשרה מתעורר בחצות ממש. הרב מקומרנה אומר שיש לו קבלה ביד שלו, שמי שמתעורר בחצות הלילה, סימן שיש לו נשמה כשרה. היי, ידע אדם שגדולי עם ישראל כשהיו מפסידים באונס לילה אחד תיקון חצות, היו קונסים לעצמם בממון ליתן צדקה, או בלא לאכול בשר ויין באותם ימי הכנס. הצדיקים גדולים יום שהיו באונס לומרים תיקון חצות, היו כונסים את עצמם לא לאכול בשר, לצום או לקנוס את עצמם בצדקה. ו. ידועים דברי הזוהר הקדוש, דם הרבה בא לבעל הבית שלו, לפי שאני נוהג לקום בחצות לילה ממש, לכן אני צריך תרנגול שיעיר אותי משנתי. אמר לו בעל הבית, אינך צריך תרנגול להעיר אותך, כי יש לך סימן בביתי, מתי הוא חצות ממש. כי משקל זה שלפני מיטתי, אני ממלא מים בתחילת הלילה, והוא מטפטף טיפה טיפה דרך נקב דק, שבו בחצות הלילה ממש מתרוקנים כל המים מן הכלי ומתגלגל ויורד מן הכלי הדבוק ומשקל ונוהם ועושה רעש. ואז נשמע כל הרעש בכל הבית ומעורר את כל הבית משנתם. ואז הוא זמן חצות לילה ממש, וזקן אחד היה לו שהיה קם בכל לילה, עסק בתורה, ולכן עשה תחבולה זו כדי שיתעורר משנתו. הזוהר הקדוש מספר ואומר, הזוהר הקדוש מספר ואומר שאיזה רבי אבא זה היה הסופר של רבי שמעון בר יוחאי, הלך לקנות איזה בית, הלך להתארך באיזה בית וביקש מהבית, אמר לו אני צריך תרנגול, הזכיר בית, אמר לו אני צריך תרנגול, אמר לו בשביל מה אתה צריך תרנגול, אמר לו בגלל שהתרנגול יעיר אותי בחצות הלילה להתפלל, לעשות תיקון חצות. אמר לו לא צריך, אמר לו למה לא צריך, אמר הבית הזה היה איזה זקן שהיה גר פה, שהייתי לוקח מים שהיו מטפטפים מאיזה סיר, למטה, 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 עד שהסיר הזה היה מתמלא, ואז כל הסירים היו נופלים, ומתי שהיו נופלים זה היה עושה רעש בכל הבית, וכך כולם היו מתעוררים, איפה בדיוק בחצות הלילה. אומר הזוהר הקדוש, רואים אותו אדם שרבי אבא היה מקפיד, הלך להזכיר ממנו את הבית, היו מקפידים חצות הלילה לקום לתיקון חצות. רבי אליעזר פאפו מביא בחסד לאלפים, וזה לשונו, ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. עניין הצער הוא על מה שעבר ודאגה על אריכות הגלות. הצער צריך להיות על חורבן בית המקדש, על מה שעבר, וגם דאגה למה ממשיך עוד הגלות, שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. וזה ראוי לכל אדם, אלא שלא יכול לקיים זאת, כי מי שהוא ירא שמיים, כאשר ירצה להתעורר, לדאוג ולהצטער, ימום מאה ולא יצטער צער בנפש, משום דף על פי דיור, לא חזי, מה זה לך זה?
צר השמיים ואוזניו, תשמן הכל ברמאון, ניר בחית אמורים ברכם בבקה, אי אפשר שלא יצטער, אבל האיש אשר אין יראת אלוקים לנגד עיניו, אבל אותם מבדילים בינו לבין אבינו שבשמיים, רוצה להצטער ולהתעורר בבכי כדעת מה לעשות, אין מה יעשה כאשר ליבו לא יחל בקרבו, הכל פנים כל אדם אינו חייב אלא כשיעורו את אשר בכוחו לעשות, יעשה ייתן את קולו בבכי וקולו ילדה, השם שומע קול בכי עמו ישראל ברחמים. רבי אליעזר פאפה אומר שאדם צריך תיקון חצות בצער, לפקוד, זה מעורר למעלה, מעורר בשמיים. וכן כתב ראשית חוכמה, בקומו בחצות ראוי שיצטער צער השכינה, יפקה ויקונן על בית המקדש החרב ועל שמו המחולל. ובא ברבותינו הקדושים צריך להוריד דמעה מעין, מעין הפוגות על בניין ירושלים. לחזרת קרן דוד, כי הוא תכלית שלמות אנושי, ואם אין לו ירושלים מלכות בדוד, למה לנו חיים? מובא בשאר הכוונות, רבי חיים ויטל, וזה לשונו, וצריך להזדרז בכל יכולתו לקום בחצות לילה ממש, ואין ברשע שכתב טעם, כי אם יבוא חצות והוא ישן, אז הוא טעם טעם דמותה דמיטבקה, ומקשרה ברזה דמותה, ושאל יתעלה סיטרה ברוחה דמסבא, כי הוא יורד בחצי ערד לקליפת נוגה, כי שינה בחצות הראשונה של הלילה היא בחינת חצי העליון דטוב בקליפת נוגה, ולא טעם הטעם דמותה, ואבי חיה כנזכר בזוהר הקדוש. אפילו ישן אחר חצות, ואחר שאומר ברכה ותיקון חצות, אין בכך כלום, ולא שלט עלי רוחה דמסבא, ולא טעם עוד טעם דמותה אחר שנתערר. רבי חיים ויטל אומר בשם רבנו אריה הקדוש, שהשינה של חצות היא שינה שיש בה מעין טעם של מיטה, וטעם שיונקת את הכוח שלה מקליפת נוגה. ידוע מה זה קליפת נוגה? קליפת נוגה זה הקליפה שהטוב והרע מעובבים ביחד. אז אחרי חצות, שאמרת תיקון חצות וכולי, אתה יושן, אין בעיה. אבל הזמן של חצות זה זמן שיש שם זמן קשה. כתב רבנו אריה הקדוש, שאר הכוונות, זה לשונות, ותיזהר מאוד שלא תתבטל מזה אפילו לילה אחד מתיקון חצות, כי הוא עניין רב התועלת, ובכתר שם טוב כתב יזהיר מאוד לקום תמיד בחצות הלילה, ואם אינו קם שלא מחמת אונס, הווה בנידוי למעלה, וכן הוא בצוואת הריבש בתחילת הספר. מישהו צדיקים רוצה לומר דבר? כן, אבי שמעון. הרב כותב שראו לירי שמיים, ראו ירי שמיים שמצר ודואג. אני אומר בשם עצמי, אנחנו לא מצרים ולא דואגים. אנחנו דואגים על החיים הפרטיים שלנו ודברים אולי ענייני הגאולה. ולכן המשיח לא בא. ולכן הגאולה אין עוד גאולה. השאלה שלנו, כבוד הרב, האם זה נכון ושייך ואפשרי לערבב צער אולי של כלל ישראל, אולי צער ששומעים בתוך הצער? רבי שמעון, כל צער שיש לאדם, אדם צריך לקשור אותו לצער הגלות. עכשיו יש לאדם צער, המכונית שלו קיבלה מכה, צער הגלות. אדם עכשיו יש לו שמחה, קנה מכונית, צער הגלות. אדם מתחתן, משכחך ירושלים, תשכח ימיני. אדם קנה בית, צריך להשאיר סימן, חורבן בית המקדש. הגמרא אומרת, אדם אוכל, אוכל. בתוך האוכל הוא משאיר חתיכה ואומר, זה כנגד חורבן הבית, אני לא אוכל את זה. אדם צריך לייחד כל דבר בחיים שלו על חורבן בית המקדש. אצל אשכנזים שמים אפר על הראש בחתונה. כל מה שעושים, קושרים את בית המקדש לכל דבר. ברגע שאדם מתנתק מבית המקדש, אז החיים שלו, הקדוש ברוך הוא בגלות, ואתה לא בגלות. אבל, כבוד הרב,